אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה. תודה רבה לכם חבר'ה מבית שלווה. תודה ששימחתם אותנו ושאתם משמחים אותנו בחנוכה. אנחנו כבר בנר שני, עומדים היום ורואים כבר 2 נרות מאירים, והנה הנר השני. והתודה לשליח הרבה בטלביה שדואג להאיר לנו כאן. אני מסתכל על המנורה, רואה כבר 2, ויש לנו כאן עדות שהיא מתקבלת תמיד ב2. עדות לכך שעם ישראל, למרות ששנים לא היה כאן, קרוב ל2000 שנה עם ישראל לא זכה לחזור לכאן, והנה אנחנו עומדים פה בשדרה הזאת, עומדים ומדליקים את הנרות, עומדים ומדליקים ומתפללים שבורא עולם רואה שלא הסתפקנו בנר אחד, אלא אנחנו רוצים להדר, להוסיף עוד באהבת מצוותיו, להוסיף עוד בהארה, להוסיף עוד בחמימות שמסמלים הנרות של החנוכה. מי ייתן והנרות הללו יאירו לכל בתי ישראל, יאירו לעולם כולו את התרבות היהודית השורשית שעליה נאבק מתתיהו ובניו. בסך הכל 13 אנשים מול אימפריה יוונית גדולה, אבל התשועה והזכות הגדולה שלנו להמשיך את התרבות היהודית כאן בממילה, להתפלל ולייחל שיאיר אור החנוכה על בתינו ונזכה במהרה לאור חדש שיאיר על ציון, ונזכה במהרה לאורו, לאור הגדול בבית הגדול והקדוש שיבנה במהרה בקרוב ממש, אמן ואמן. תודה רבה ויישר כוח לכבוד אורח הכבוד שלנו שטרח ולקח מזמנו להיות איתנו כאן, הגאון הגדול הרב דוד לאו, הרב הראשי לישראל. הרב הראשי סיים את דבריו בברכה שנזכה לגאולה. הגימטריה של הרב דוד לאו זה גם כן 51, הגאולה, שנזכה יחד עם הרב לגאולה השלמה בקרוב ממש. מוריי ורבותיי, לפני שנבקש מהפלייזמרים להמשיך, אנחנו מודים לצוות קניון ממילה על מתן המקום והאפשרות לקיים